לרכבת 6 קרונות, בכל קרון 6 נוסעים, שם נהג הקטר 6. כמה כרטיסים צריך לנקב הכרטיסיים כדי למלא בריכה חצי מלאה שסכום 2 חצאי שווה למחיר הכרטיס של... אחר כך מתפלאים למה הילד לא רוצה ללכת לבית ספר. במסגרת האוניברסיטה הפתוחה של זהו זה, נדבר איתכם היום על חינוך. בחינוך הילד זקוק לדוגמה אישית, לא לביקורת, לא לנו. לכן הדרך הטובה ביותר לחנך היא פשוט לשמש דוגמה. עכשיו, ממי הילד ייקח דוגמה? ממי? מההורים בבית? נו באמת, רק זה חסר. מההורים בבית, הרי הם לקחו דוגמה מההורים שלהם, תראו מה יצא. ממי הוא ייקח דוגמה? מהטלוויזיה? תועבה! ממי הוא ייקח דוגמה? מהגננות והמורים. לא לצחוק, שמעתי אתכם בפינות. כן, מהגננות והמורים זה הסיכוי היחיד של הילד להפוך לבן אדם. המדינה פשוט צריכה לדאוג שהכוחות הכי טובים בארץ ילכו להוראה, לתת להם תנאים הכי טובים, פלוס וולבו, פלוס נהג צמוד, מה שהם רוצים. גננות צריכות לגור בתל נוף במקום הטייסים. אם יהיו לנו גננות טובות לא נצטרך אל אוויר. לך דבר על זה עם שר החינוך. הוא שולח את הילדים לטיול שנתי בקבר יוסף, הוא רוצה להכין אותם כדי שביום הדין הם ירוצו לדמשק בשירה. במקום ללמד את הילדים לחשוב, מאלפים אותם מה לחשוב. דנה, נמה, דנה עם הדוד מרעננה. והרי באילוף אפשר להגיע לתוצאות. בטכניון מגדלים עכשיו זן משופר של תרנגול הודו. בגיל חודשיים הוא מורט לעצמו את הנוצות, קופץ בשמחה לתנור, חותך את עצמו לפרוסות, מכניס לפיתה ורושם את המחיר על השקית. אגב ילדים, שימו לב, בסוף הפינה יהיה בוחן פתע. מי שלא ידע את התשובות לא יוכל לראות רמת אביב ג' עד סוף השליש. וחבל, כי יש פרקים חדשים, שלא לדבר על הלקט. כולם עושים לקט היום. אפילו החדשות עושים לקט ביום שישי. אין מה לעשות, אומרת לי אמא אחת, אין מה לעשות, אני ויתרתי על החינוך. כשילד יהיה גדול, נעשה לקט. הבן הגדול שלה משרת ברגע זה בצבא. היא יודעת שבעוד חודשיים הוא הולך למלחמה איומה שעדיין אפשר למנוע אותה, והיא יושבת בבית צורגת סוודר, אין מה לעשות. למה 100,000 אמהות לא קמות מחר בבוקר עם שק שינה עולות לכנסת שיצא עשן לבן? יהודיות! אורו! לאן? סליחה שצעתי. הביתה. אני לא אדבר עם אנשים זרים, זה ברח לי. שיעורים עשית? למדתי בעל פה שמואל א' ושמואל ב', הכל אמרתי. גמרת? גמרתי גמרא, אני לא רוצה שיעורים, לא רוצה... הביתה. אני לא רוצה בית ספר! נמאס לי, רוצה חופש!